יום אחד בא אליי מישהו, תשמעו מה זה, אני רוצה להראות לכם, תראו איך הקדוש ברוך הוא מסדר דברים. אתם מאמינים לי שזה היה ככה, אחד נכנס ואומר לי, כבוד הרב, חילה נקפתך, רציתי דיסק אחד שקראו לו אזן את הכל. מה זה אזן את הכל? דיסק שמדבר על ברכות, מה מברכים ואיך מברכים ומה חשיבות הברכה. דיברתי חזק מאוד על עניין של ברכה, כמה היא חשובה וגדולה. ומי שאוכל בלי ברכה נקרא גזלן. הייתי פה באיזושהי שבעה ביהוד, באור יהודה. אז דיברתי בשבעה, יהודי אוכל בלי ברכה זה גזלן. בוא הנה, אתה גונב. הגמרא מסכת ברכות אומרת, כל מי שאוכל ולא מברך, כאילו מעל נעלם מקודשי שמיים, חייב מעילה, נקרא גזלן, גוזל אבי ואמו, ואומר אין פשע, חברו לי משחית, חברו לירובעם בן נבט שחטא והחטיא את ישראל. וואו! אז אחד מהתלמידים, הוא בא אליו הדוד, אומר לו, תגיד, הרב אמר את זה בצחוק, נכון? זה לא גנב, נכון? מה זה, הרב דבר צחוק? מה, אני נראה לך בזוקה? מה, אני אספר בדיחות? הוא לא מאמין. מה, עד כדי כך גנב? גנב! אם יכולת לשמוע באוזניים שלך, היית שומע את כל המחים צועקים לך, גנב! גנב! איך אתה אוכל בלי לברך? של זה שלך? לשם הארץ ומלואה. הגמרא אומרת שתי פסוקים. פעם אחת כתוב לשם הארץ ומלואה, פעם אחת כתוב הארץ נתן לבני האדם. של מי הארץ? של השם או של בני האדם? לשם הארץ ומלואה, הארץ נתן לבני האדם. תחליט, של השם או של בני האדם? אומרת הגמרא, לא קשיא, כאן לפני ברכה, כאן לאחר ברכה. לפני ברכה, לשם הארץ ומלואה. לא בירכת, זה לא שלך, זה שלך, אתה גנב. בירכת, קיבלת רשות לאכול. עכשיו תברך, עכשיו תאכל. הארץ נתן לבני האדם. שמעתם? תברך על מה שאתה אוכל. ברכה. אז יוצאתי דיסק, קוראים לו אזן את הכל. כל אחד מוזמן לשמוע אותו. אז אחד נכנס ואומר, הרב, נראה לך שזה יכול להחזיר אנשים בתשובה. הרי המטרה שלך, להחזיר בתשובה. נראה לך שזה יכול להחזיר בתשובה? אמרתי לו, ועוד איך יכול להחזיר בתשובה? רבותיי, אתם לא מאמינים. אחד נכנס ואומר לו, סליחה, אני לא מאמין, על מה דיברת? אומר לו, דיסק, אזן את הכל. עכשיו, אני לא מכיר את זה שנכנס. אומר לו, אני פה היום, בפעם הראשונה באתי לשיעור. אומר לו, כן, מה? הוא לא מבין כאילו מה הוא רוצה. אומר לו, אני נהג מסעית. אני לא שומע רבנים, לא שומע כלום. באתי למסעית, כנראה שזה שהיה לפניי, שם שם דיסק של רב, ובמקרה זה הרב הזה, מצביע עליי. אני לא מכיר אותו בכלל, הוא בא פעם ראשונה. אתם לא מאמינים, כאילו משמיים ממש מסדרים את הכל. הוא אומר, אני לא שומע רבנים, יש לנו רדיס של רב, אני מעיף אותו כך, עושה צלחת נופפת, שלח אותו לעזאזל למדבר. הוא אומר, הדלקתי את המסעית, אתם יודעים, הדלקתי את המסעית, והדיסק היה בפנים, לא ידעתי, איך שהדלקתי, אני שומע, הוא שמע אותי. אז הוא אומר, בוא נראה מי זה שם מדבר. הוא אומר, הקשבתי, הוא אומר, תשמע, אני מהדיסק הזה קיבלתי על עצמי להניח תפילין כל יום. מה קשור תפילין לתפוח? אחד הקושיות הכי גדולות בעולם. הוא אומר, והחלטתי שהיום אני בא לי רוצה לראות את הרב הזה. הוא אומר לו, ואתה אומר שהדיסק הזה לא מחזיר בתשובה? אתה יודע מה זה היה לגרום לי להניח תפילין? אני קיבלתי על עצמי בלדום, מניח תפילין כל יום. אותו היהודי הזה מגיע לפה כל שבוע, הוא חזר בתשובה שלמה, שבת, תפילין, הכל.